נויה, מה את לקחת איתך? מה לקחת, מאמי? תפתח לי, אמא. מה אני אפתח לך? בובה. את הבובה? עכשיו לקחת בובה חדשה? כמה עולה הבובה הזאת? בואי נראה. אוי, תראי את הבובה הזאת, איך היא יושבת על הכיסא. רואה אותה? היא נחה על הכיסא נדנדה? איזה היא? כן, ותראי כמה תינוקות קטנים פה ישנים. טובי. בואי נראה מה יש פה עוד, בואי. איזה בובות. כל בובה כזאת עולה $140. נויה, את אוהבת? כן, מאמי? איפה עכשיו את הולכת? הנה, קחי את זה לאבא, אבא יקנה. בואי תראי ברבי אמיתית. עכשיו אנחנו הולכים לכיוון הבובות. זה פשוט לא נגמר. איזה בובה יפה, נכון מאמי? את רוצה שאמא תקנה לך את הבובה? אמא תקנה את הבובה, תקחי אותה, אמא תקנה אותה. בואו נראה כמה עולה הבובה הקטנה הזאת. $40. בואי נלך לראות את עולם הברבי, מאמי. בואי תראי משהו. בואי נויאלה.